יושעיה, אין לך מושג ממפרץ הרפתקאות. נכון, הוא שוטר ממש טוב, והוא גם כזה מתוק. יש לי רעיון איך נהפוך אותו למתוק בהרבה. נשמע לי טוב. אז בואו נאכיל! מתחילים להכין את הפנים של צ'ייס מפירות. ייי! אני כל כך אוהבת אננס. תראו את שיער השוקולד, ימי. עכשיו מחברים את אוזני המלון. תחייך, צ'ייס. איזה מתוק. והנה גם הגבות. וואו, מושלם. תותים לכפות הרגליים. וגם מוכמניות. תגיד שלום, צ'ייס. מוכנים לפעולה, ריידר אדוני? ניק ג'וניור.